מצטערת, מצטערת, אין פקקים. מה שלומך, שלומית? יופי, יופי. נו, איך היה? מופרעים אחד-אחד? יש חוליות חלשות? למה הציפיות האלו? בסך הכל ילדים טובים, הקשבתי להם. יש סודות אפלים שאני צריכה לדעת עליהם? מדובר בילדים בני 19, הורמונים, משתוללים, אהבות, רומנים, משולשים, חיבורים, מתפרקים. משולשים? יש משולשים? איזה משולשים? יש מנאז'ים? מי כמה? מתי? כמה? את נראית לי מאוד חסרת שקט, אפילו טיפה נרוטית. שקלת פעם? טיפה לי. טיפול תרופתי? אני בטיפול כבר 10 שנים. אז אולי משהו? לשנות את המינון? משהו? בכל אופן, חישבי על זה. ביי.